אז הנה אנחנו עכשיו לאיש שחולל את הסערה התורנית, הבדרן יוסי וידר, עוד מעט כאן בראיון אצלנו, אבל קודם הנה קטע מראיון של וידר ביום שישי האחרון ברדיו חיפה, כך זה נשמע. מה עם הלוז? הלוז של ההופעות שלך כבר התמלא? עשית את הסיבוב שלך? אתה רוצה לשמוע שאלות? אתה רוצה לשמוע שאלות? אתה רוצה לשמוע שאלות? אתה רוצה לשמוע שאלות? יוסי וידר, אתה אומן. איזה אומן? אתה אומן, אתה בדרן. איפה? אתה עשית בדיוק כמו אנשי אלאור עזריה שתקפו פיזית את עמית סגל ואת אברמוביץ'. עשית אותו דבר. ואם מישהו יפגע באדם המבוגר הזה, זה יהיה על דעתך. יוסי וידר, תודה רבה לך על הדברים. טלי, עשית טובה, תעיף את האיש הזה. תודה רבה לך. מזמינים בן אדם לרעיון ותעשי טובה, תעיפי אותו. אז הנה הוא איתנו עכשיו, יוסי וידר, שלום לך. שלום לך, אמיר איבגי היקר, ושלום לכל הצופים האהובים. תודה, תודה. יוסי, נפגשנו כאן ביום חמישי שעות ספורות אחרי שהפרשה הזאת התפוצצה, בין אנחנו תופסים אותך שוב בין הופעה אחת להופעה נוספת, והרבה מאוד עבר עליך מאז, מה? האמת שהרבה עבר עליי, גם הרבה, איך אומרים, דברים לא נעימים, לא נעימים, וחבל שהם כך. אנחנו כולה עסקנו במתיחה שהיא אמורה לשמח, להצחיק, ואני עובר פשוט, אתמול עברתי רעיון עם איזה בחור בשם משה מזרחי מערוץ 2. כן, יוסי מזרחי. אבי, כן, אבי יוסי. לוי, מערוץ 10, רעיון, קראתי לו לא פחות מאשר אונס תקשורתי, פשוט זה לא יומן, שיתפתי את זה אצלי בדף. הרעיון הזה עשה רעש כל כך, אנשים כל כך התרכזו, כי תראה מה שקורה, תראה מה שקורה, אמיר. ערוץ 2, ערוץ 2, עדיין לא הזמין אותי לרעיון, לא רק שלא הזמין אותי לרעיון להגיב, כן. גם כבר רצו להזמין אותי לאיזה תוכנית אנשים, אני חושב, וביטלו, ופשוט עושים חרם. עכשיו, האם זאת השיטה? האם זאת תקשורת שאמורה להעביר מסר של פלורליזם, של תקשורת, לתת ביטוי לכל דעה, שיח ציבורי, שים לב. הדבר הזה, מאמנון אברמוביץ', כן. עבר לנושא שיחה. זה פשוט סתימת פיות. עכשיו, אמנון יוסי, אברמוביץ'. אבל יכול להיות שהעובדה שהעמדת מראה מול אחד מבחירי התקשורת הישראלית, זה מהלך בעייתי שלא לקחת אותו בחשבון, את התוצאות שעלולות להיות לו. זה מה שעצוב, כי כאשר כל השנים, התקשורת הזאת, אותה תקשורת שמחרימים אותי, כי עשיתי את המתיחה לאמנון, כן. היו מתקשרים אליי ומבקשים שאני אעשה להם מתיחה, אם זה בערוץ 10, אצל גיא ואורלי, ואצל כל, אצל מי שאתה לא רוצה, וגם אותם חבר'ה מהרדיו הזה, כן. שעשו לי את הרעיון, אצל יוסי מזרחי, פנו אליי שאני אעשה להם מתיחות. אבל פתאום זה פגע בקור הגרעיני שלהם, באמנון אברמוביץ'. עכשיו, אותו אמנון אברמוביץ', פרסם היום מאמר בידיעות אחרונות, כן. והוא קרא לי פליליסט. עכשיו תסתכל מה זה. לא, בדרן. אני רוצה לתת לצופים, אני רוצה לתת לצופים שלנו את הציטוט המדויק. הוא כותב שם, מי שהתחזותו היא אומנותו, והאומנותו היא עבריינות פלילית. הוא מספק אגב גם הסבר מדוע ההסכמה הזאת שלו, שאת נתניהו צריך להעיף, זה בסדר מבחינתו, זה לא גילוי שצריך להרעיש כל כך. קודם כל השגנו מטרה אחת, אמנון אברמוביץ' במאמר שלו, סוף סוף מודה שהוא, איך אומרים, בלשון החבר'ה, אכל אותה. עכשיו, הוא אומר, הוא דיבר שם עם המקור, הוא חשב שזה המקור, אז פתאום לא היה ביום ולא דיברנו. תבין, תבין, זה שקר עודף שקר. עכשיו, בוא תראה, אמנון אברמוביץ' אמר, כמו שאמרת, אומנותו גובלת בפלילי. אמנון, בשיחה השנייה שגיליתי לו, אחרי שבוע זה מתיחה, אמר לי, תתקשר אליי, תדבר כמו ביבי נתניהו, ונביים מתיחה, ואמרתי לו, אמנון, אני לא מביים מתיחות. אז מה, אמנון רצה להשתתף איתי במעשה פלילי? הרי זה בול שהצליחה על הביטוי, שחיים איך תעושה תחקירים, ובא ואומר, הבחור, האינסטלטור הזה, אנחנו נראה מה הוא עושה עם הפלנצ'ה של עדות שמש. יוסי, יוסי, אבל אולי העיתוי, אולי העיתוי כשיש, אולי העיתוי כשיש מתיחות בין ראש הממשלה לבין התקשורת, והעובדה שראש הממשלה שיתף את המתיחה הזאת שלך בעמוד הפייסבוק הכל כך מתוקשר שלו, יוסיפה כאן בעייתיות גדולה. אתה יכול להבין את זה? יכול להיות, אבל אני לא שלטתי על העיתוי. מי ששלט על העיתוי זה הבמאי הכי גדול בעולם, זה הקדוש ברוך הוא.
הוא שלט על, על העיתוי. אני לא, אני עשיתי זה באיזה רגע של אזרח ישראלי מן המניין, לא משנה שאני בדרן ומופיע, שפשוט לא יכול יותר עם הרוע הזה והשנאת חינם. ותגיד, לסיום, היית חוזר על זה? היית חוזר על זה, יוסי? אני אמשיך לשמח את עם ישראל ולעשות חיקויים ולעשות מתיחות. זה המקצוע שלי. אני עושה מתיחות. בסדר, תעשיתי תאונת עבודה, פגעתי בציפור נפשם, בקור האטומי של ערוץ 2, אבל זה לא אומר, צריכים לצלוב אותי. טוב, יוסי וידר, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לכם.